אז זה הציור המוכן, שהוא על נייר 240 גרם, והוא התחיל מסקיצה כזאת. אני ציירתי על דף נפרד. כמובן שאפשר, אם יש לכם דף מודפס, או אתם יכולים לצייר ישירות על הדף עצמו, ואז לצבוע ישירות. אני העדפתי לעשות את הסקיצה בדף נפרד, ואז אני פשוט צריכה להעתיק אותה לנייר שלי, שהוא טיפונת עבה, ובואו נראה איך עושים את זה. ומה שקורה אם אני מניחה את הדף על הסקיצה, בעצם אני לא אוכל לראות את הציור מלמטה, וגם אם אני אקח את הנייר מיוחד לצבעי מים, שהוא עבה יותר, אני גם לא אראה. אז אני צריכה איזשהו מקור אור שישתקף לי מאחורה, וככה אני אוכל לראות את הציור. אז אני אגש עם הסקיצה והדף שלי שעליו אני אצבע בסוף לחלון, לאיזשהו מקור אור. אם יש לכם מסך מחשב זה גם יכול לעבוד. אני אדביק את זה עם שתי פיסות של מסקינג טייפ, שאני לא אצטרך להחזיק את זה בידיים. ואז אני בעצם אקח עיפרון פשוט, ואני אעבור על כל הקווים שחשובים לי. יש בתוך הפרפר הרבה כאלו קווים קטנים, ובשביל לא להתאמץ אחר כך לצייר ידנית, אני פשוט אעתיק את הכל, ממש מסביב. אני עושה את זה כמובן בהילוך מהיר, בשביל לא לשעמם אתכם. אז אני עוברת על כל הקווים שחשוב לה שיהיו בציור, אני בודקת אם פספסתי משהו ומוסיפה, ובסוף מורידה.